הרגעים מתחילים. הפלייאוף מיד מתחילים. בחסות, מחפשים לקנות רכב? רוצים לשדרג את הרכב הקיים? עכשיו זה סיפור קליל. רכב קליל, רכבים פרטיים, מסחריים או משפחתיים, במחירים מטורפים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. יש מתווכים ויש רימאקס VIP חיפה. רימאקס VIP חיפה, סוכנות הנדלן המובילה בצפון. שירות VIP עד המפתח. חפשו בגוגל רימאקס VIP חיפה או בפייסבוק 04-852-1111. ועכשיו הפלייאוף מתחיל. ערב טוב, הפלייאוף, מהדורת יום שלישי, כמו שאני אוהב לומר פעמיים כי טוב. בהחלט יש לנו יופי של תוכנית הערב, כי שתי הקבוצות החיפאיות מסכמות מחזור לא רע בכלל. מכבי חיפה עם ה-3-0 שלה על הפועל כפר סבא, והפועל חיפה עם ניצחון יפה אתמול 2-0 על בני יהודה, ניצחון שמציל את הכיסא של חיים סילבס. ואנחנו כבר עם הפנים לקראת משחקי השבת. אז קודם כל נאמר תודה רבה לעמודי הפייסבוק שמשתפים אותנו, מועדון אוהדים מכבי חיפה ועמוס חיפה. רק בחיפה יש מכבי, מכבי חיפה קבוצת האוהדים הרשמית, מכבי חיפה, הכל על מכבי חיפה דה גרין וול, מכבי חיפה עמוד האוהדים הרשמי, שרופות ביציע, משפחה ירוקה, מכבי חיפה עדכונים וותיקי מכבי חיפה. כבר עכשיו נציג בפניכם את הנושא הראשון, שני נושאים הם תבחרו, אחד שעליו אנחנו נדבר. האפשרויות הן: א', מסכמים חצי עונה, אנחנו במחזור ה-18, עברנו אותו, חצי עונה בדיוק. האפשרות השנייה, הפציעה של יובל אשכנזי, כמובן אנחנו מאחלים לו כבר עכשיו בריאות. קדימה, תצביעו ותשפיעו על מה אתם רוצים שאנחנו נדבר. אהלן ניסן קניאס. ערב טוב. אהלן וסהלן, קומפוט בנדור. אהלן, אהלן, אהלן. אתה יודע, ניסן, שאחרי טוב, יאללה, מה בורך, חברים? אני אתחיל איתך. שאני כבר כל המשפחה, אני דואג שאנחנו נסיע לדובאי. מה? יש דובאי? ניסן, נתערב.
איתי. אנדר עובר 12. עזוב, עזוב, אנחנו נגיע לזה, אל תדאג. אחי, זה כל המשפחה לדובאי. חכה, נגיע, לא, לא כל המשפחה, דיברנו עליך, אבל לא משנה. הוא זימן את הבן שלו אתמול. הוא כבר מוסיף את כולם, וברגע שיתפך ההתערבות, תגיד לו רק אחד. חכה, אל תדאג, דורון. אל תספור את הכסף. כסף לא סופרים במדרגות. 17 הפרש ממכבי תל אביב. לא, אמרתי 12 פלוס. כשיתפך ההתערבות, הוא יגיד לך, לא, תוציא את הוידאו, בוא נראה. רק בטיסה שבלי מטען ובלי זה, לא משנה. טוב, בוא נתחיל קודם כל עם מה בוער. 12 הפרש. קודם כל עם מה בוער. תן לי נקודה הפרש בסיום עונה, אחי. זה הכישלון, אבל תכף אנחנו נדבר על זה. כישלון? אם מכבי חיפה תיקח אליפות בנקודה. רגע. כישלון? רגע, שנייה, דורון, נגיע גם לזה. קודם כל מה בוער. יאללה, מה בוער? שוואיה, מה בוער? כן. מה בוער? דורון, בסמילה, תיזהר. בקיצור, מה אתה נפל? שכונה אתה, דורון. מוציא אותי מפוקוס. מה בוער? ככה. קיבלתי היום עשרות אוהדים, עשרות פניות מאוהדים, לגבי נושא השיפוט. שחמיים, דורון. עכשיו תשמע, זה באמת, אתה יודע, מכבי חיפה זה לא מועדון קטן, ולא צריך לבכות על שיפוט, ואני אומר את זה גם אחרי ניצחון. אבל מה שעשה חכמון נגד כפר סבא, זה סימפטום של כל העונה. זאת אומרת, הוא בא ושם לך בפנים, איך נראתה העונה עד עכשיו, ואיך היא תיראה מעכשיו וקדימה. אתה יודע, אומרים טעויות שיפוט מתאזנות, אבל לא יכול להיות שזה מתאזן רק לטובת מכבי חיפה. מישהו באיגוד השופטים צריך לסדר את המשקולות שמתאזנו גם טיפה לכיוון מכבי תל אביב. לא יכול להיות, אנחנו זוכרים את הפסילת שער בפנדל של ניקיטה רוקביצה עם השער בהמשכים שניקיטה החמיץ ואבו פני הכניס את זה, שפסלו את זה. אנחנו זוכרים עכשיו את הפנדל עם כפר סבא שלא נתנו פה עכשיו. אנחנו זוכרים את הפנדל שנתנו נגד כפר סבא בסיבוב הקודם, ואין ספור דוגמאות. מה שעשה חכמון עכשיו במשחק האחרון, זה מה שנקרא, הוא שיחק אותה אנטר, שריף של השכונה. אני בא... נו, מה, אז מה, אני, זה... אני... מה הזכירו ממנו? שנייה, מה רגע, הוא אני צודק, אתם בבר, אתם מסכנים, אני שם פס על כולם, מה שמדינה שלמה לא רואה, עם החיוך הדבילי האינפנטילי שלו, שבא לך לא יודע מה לעשות לו, זה מרגיז, מקומם, מושקע כל כך הרבה כסף בכדורגל, בעלי בתים באים שמים 100 ו-150 מיליון שקל. בסדר, אתה דבר על טעות של אחרי 3-0. לא, אבל זה היה ב-0-0. ואם זה היה נגמר 0-0, המשחק החמני? קודם כל, זה הייתה גזילה, זה הייתה גזילה של שתי נקודות. מכבי תל אביב נגד קריית שמונה, אותו חכמון, אותו חכמון, יושב בניירת עבר, ורואה פנדל שלא קיים, על מתן חוזז, ונותן שתי נקודות במתנה למכבי תל אביב נגד קריית שמונה, מוציא אותה מהקבר, את מכבי תל אביב. תגיד לי, אין צירוף מקרים. אני אומר לך, כביכול ולכאורה, והכל כביכול ולכאורה. הייתה כבר במדינה פה פעם פרשייה שופטים באדום? לא, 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 לא. זה אפילו לא קשור לזה. לא, לא. אתה לא יכול... אני אומר כביכול ולכאורה. ניסן, רגע, לא, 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 לא. צריך? מה זה לא, לא? ניסן, תעצור. תעצור. למה? לא דומה. לא דומה. מאיפה אתה יודע? מישהו חקר את זה? מאיפה אתה יודע? אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אבל אתה לא יכול להגיד שיש קשר בין המקרים. אני לא אומר שיש קשר, אני אומר, אם פעם היה, יכול להיות שיהיה עוד פעם. יכול להיות שבעתיד יהיה, זה לא קשור כרגע לחכמון. אני אומר, ויצמן יער צריך לחקור את הנושא. אגב, מכבי תל אביב קריית שמונה זה היה בר נתן, לא... לא, מי שהיה בר נתן היה שופט, בבר היה חכמון. בר נתן היה שופט, בבר היה חכמון, תבדוק את זה. נחמני, שיש טעות פעם אחת, וזה קורה מדי עונה או פעמיים, אתה אומר, הכל בסדר, סבבה. שטעויות חוזרות על עצמם פעם אחר פעם, והן הולכות רק לכיוון אחד הטעויות, שנייה, ורק צד אחד מרוויח מהם, יש פה עילה לחקירה. ברנתן ור בוודאות. ברנתן ור, לא, אוקיי, בסדר. סניר לוי שפט. סניר לוי שפט וברנתן ור, אוקיי. אני אומר, יש פה משהו... אז תחזור בך. אני חוזר בי לגבי, אוקיי, חכמו לא אשם בנושא של קריית שמונה. יופי. אבל איגוד השופטים צריך לעשות בדק בית. טעויות אמורות עם התאזנות, אמורות להתאזן. לא יכול להיות שהטעויות יהיו מגמתיות, תמיד לתראית מכבי חיפה, ואומרים לך זה מקרי. וזה מהתחלת העונה, אני יכול לתת לך פה לפחות 8 או 10 דוגמאות, 8-10 דוגמאות לטעויות שיפוט שעלו בנקודות, ובגלל שמכבי חיפה טובה והיא מפקיעה שערים, אז זה לא עלה בעוד יותר נקודות, כי בית"ר ירושלים, מכבי חיפה ניצחה 2-0, באותה מידה יכול להיות שהשער הזה אמור להכריע את ההתמודדות, הזה שנפסל. עכשיו, השער היה יכול להכריע את ההתמודדות, כי יש גם, מכבי תל ניצחה 1-0, נכון? גם מכבי חיפה מותר לנצח 1-0. מה היו אומרים באיגוד השופטים, אם עוד שתי נקודות היו נגזלות ממכבי חיפה? מה זה עוזר ההתנצלות? כמה אפשר להתנצל? ניסן. אני אומר לכם, אני אנקה לשחר, אני אבקש שופטים מחול. עד סוף העונה שופטים מחול. בגלל הקורונה זה לא ברור ריאלי. עכשיו אני שואל אותך שאלה. אתה לא חושב שאתה מגזים? לא. לא. ממש לא, נחמני. אפשר להגיד מגזים,
על פעם אחת טעות, פעמיים טעות, פעם אחת זה לטובת מכבי חיפה, פעם אחת למכבי תל אביב. אתה אומר סבא, הם רק הפועל חיפה קיבלו פנדל שלא היה, פנדל שלא היה, מקירת שמונה פנדל שלא היה, חבר'ה, שלוש פעמים לקבל פנדל בדקה 95 זה משהו מאוד מאוד נדיר, ופעמיים משלוש זה לא פנדל. זה לא הגיוני, זה לא הגיוני. יש הבדל. ואתה הורגים אותך בצד שני. יש כאן אגב רוב האוהדים דורון, האוהדים שלפחות שמגיבים כאן, הולכים עם ניסן, אבל... אגב, גם מכבי חיפה כועסים על השיפוט, זה לא סוד. אבל... אין ספק שטעויות, מכבי חיפה איבדה את כוח ההרתעה. רגע, ניסן, אבל מגיבים כאן... זה מה שאני רוצה להחזיר. אז תביא אליפות, תחזיר את כוח ההרתעה. לא, לא, זה לא עובד ככה. דורון, מגיבים כאן גם אוהדים של קבוצות אחרות, וקודם זה זו בכיינות. קודם כל, זה לא בכיינות. ברגע שיש טעות אחת זה בכיינות. פעמיים טעות זה בכיינות. ברגע שיש כמעט 10 טעויות זה כבר לא בכיינות. ותמיד הם לכיוון אחד. עמית עקיבא כותב שאתה נשמע כמו איזי שרצקי. תקשיב, איזי שרצקי גם יש לו מה להעלים, בהתחלת העונה פירקו אותו. אני אהיה לך הכי כנה בעולם, אני גם בא כשופט. אתה בא אני בא מהבית הזה של השופטים, אני יודע מה זה שופט. שופט עבר. שופט עבר, כן. עכשיו, זה לא משנה. אני מדבר עכשיו על הקטע. חובב סקנדלי. אני בטוח שכולם באים בניקיון כפיים. בוא נתחיל. חד משמעית אני אומר את זה. אני בטוח במיליון אחוז ניסן. אני נכון שקל מאוד. אתה לא יכול להגיד מיליון אחוז. אתה לא יכול להגיד מיליון אחוז. אני שום שופט. אנחנו מקווים שזה ככה. ניסן. חבר'ה, תקשיב, אני את החוק יודע. אוקיי. כל עוד. ניסן. כל עוד. כל עוד לא הוכח, הבן אדם חף מפשע. לא עשו חף מפשע. אין בעיה. אבל אתה מסתכל על פעם. היו בעבר מקרים, נכון? אבל זה בעבר החוק. אבל זה בעבר. ואנשים שילמו על זה. ניסן, אני אומר את הדברים, רגע, מנקודת מבט שאתה צריך להבין אותם. אוקיי. כל עוד אין שום רבב בעשייה של שופט כזה או אחר, הכל נקי. אוקיי. אתה שומע מה אני אומר? חד משמעי אני אומר את זה, ואני חוזר את זה שוב. אגב, אפרופו, כל עוד לא בודקים, לבוא בטענות לשופטים על טעויות, אפשר. אני אומר שיש פה עילה לפתיחה בחקירות. אשר אלון מרעננה, שזה לא מכבי חיפה. אם אני לא טועה, לפני שנה, שנתיים, על חכמון, אשר אלון, נכון זה היה? בא בטענות קשות מאוד לבי חכמון, אני זוכר בשידור. חי ואמר דברים קשים מאוד. ומה, משהו נגד חכמון? אני מניח... אני, אם אני מכבי חיפה, אני פוסל אותו, לא רוצה שישפוט אותו. אתה יכול לפסול אותו. לא רוצה שישפוט אותו. אתה יכול לפסול אותו. לא יכול להיות, בן אדם רואה פנדל, ש-200% אבל חכמון... 200% הוא היחיד במדינה שאומר לו פנדל. אז אוקיי, אז... שיסביר לנו מה הוא לא ראה. מה הוא לא ראה. תקשיב, רגע, ניסן. כל שופט באשר הוא, אני בטוח בניקיון כפיו מסיבה אחת פשוטה. אני יודע מה זה, שיכולים לטעות, והם טועים בגדול הרבה מאוד שופטים. טועים. הבן של, בגדול. הבן של סניר לוי, אתה יכול להגיד עליו איזה מילה, מילת רבע, ואחד השופטים היותר צעירים מבטיחים. טעות פטלית במשחק של הפועל חיפה מול מכבי. גם מכבי חיפה מול חוטה באותה. אתה יכול לחשוד בו במשהו? בוא תגביר אותי בבקשה. זה מרגיז. דורון, שזה פעם אחת, אתה בולע. פעמיים אתה בולע. בסוף אתה נחנק. נכון. אבל גם הוא התפוצץ איזי. מאז לא עושים לו טעויות יותר, מאז הוא התפוצץ. איזי, אתה יודע מה? תראה דוגמה, פוקסמן, אתה יודע כמה זמן לא שופט את חיפה? מאז אותו סיפור שהיה לו עם מכבי חיפה נגד אשדוד בסיבוב הקודם? נכון. הוא כבר לא שפט את מכבי חיפה. נכון. זאת אומרת, שופטים שעושים טעויות, פוגעים בעצמם קודם כל. אם אני לא טועה, הוא שפט השנה את מכבי חיפה ודווקא נתן פנדל אחרי ור. היה איזה סיפור, נגד אשדוד, היה פנדל במחצית. לא יודע, אבל מאז אני דקה למחצית. לא זוכר מה הסיפור שלו, לא משנה. השופטים עושים טעויות. עשו טעויות נגד X ונגד Y ונגד סכנין ונגד כל דבר, נכון. כשזה מגיע למכבי חיפה כאוהד, זה כואב לך. לא כאוהד, כי אתה מסתכל על זה מהצד. כי זה מפריע לך, שכולם רואים שזה פנדל, והיה פנדל. אבל אתה אומר, אין פה ווין ווין, נכון, היה פנדל, זה נראה לך לא טוב. זה נראה לך שזה שגיאה, אני חושב שגם יריב טפר אמר את זה, הוא גם לא הבין מה קרה פה. אבל אנחנו חייבים לצאת מנקודת הנחה. מה זה לא מבין מה קרה פה? תשמע, אם יש דברים גבוהים... הנה, אגב, לגבי זה, נגד אשדוד, הוא שפט, ואז היה בבר, נגיד... אמרתי, אשדוד, דקה 44. ביתר פסל גול חוקי לאבופני, בפנדל. נכון, גול חוקי לאבופני, כן. אז כאן מזכירים לנו כאן, תודה לאיגוד השופטים שמזכיר לנו. תקשיב, אני... אבל בוא נצא מנקודת הנחה. אבל, אבל... תן לי פעם אחת... כן. שמה שנקרא בלשון העם, דפקו את מכבי תל אביב. פעם אחת! מכבי חיפה 10 פעם, פעם אחת! אני יכול, אז אני יכול... פעם אחת! תעבור על כל העונה הזאת. אני לא זוכר. אז איפה ההיגיון? אני לא זוכר. איפה האיזון? אתה יודע מה יפה? נו. שצופים בך. כן. ומוסרים לך. כן. בוא נאמר גורמים שקשורים. כן. בסדר? שבא משחק מול קריית שמונה שעליו אתה מדבר. כן. אגב, אני לא זוכר. כן, שפסלו שער למכבי תל אביב באופסייד, היה אמא של האופסייד. אז הוא אומר, כן. אז אותו גורם כותב, פסלו לדור פרץ באותו משחק. אבל היה נבדל, אני זוכר את המצב הזה. היה נבדל, ברור. אבל אני יכול להקריא? אוקיי,
נו. הוא טוען שפסלו את השער של דור פרץ באותו משחק עם קו וירטואלי לא נכון של קו 5 ממצלמת 16. איזה שטויות, נו, ראיתי את הנבדל הזה, קו וירטואלי. לא, אבל לא משנה, פסלו להם. אגב, אני מביא את זה, אני לא יודע. ניסן, פסלו להם, בוא, הטעויות נגד... פסלו בנבדל שהיה והיה נבדל ברור, קשקוש. הטעויות נגד מכבי חיפה... קו וירטואלי. באמת מרגיזים. מה הם רוצים שיביאו מ-F35 יצלמו את זה? זה מרגיז כל הטעויות האלה. אני חושב שגם מכבי חיפה הרים לנקודה הזאת. מכבי חיפה הקימו כל צעקה. אגב, אני חושב שעצם השיח הזה פה, עצם השיח הזה פה, הוא שיח שעולה, שצף. תשמע, זה מרגיז, זה מרגיז, זה מרגיז. בוא, גם במכבי חיפה. עזוב, עד הטעות הזאת. כן, ועדיין, ועדיין. אני יושב במגרש, אני עולה לראות אצל דולב את השידור, כי לא היה לי מסך, כי לא ישבתי בתוך ה... גם אני ישר אמרתי פנדל, מה? תשמע, זה הזוי. אתה לא מצליח להבין, כאילו, מה הוא ראה? מה, הלכת לבר. אתה יושב 20 סנטימטר ממסך. אתה רואה דריכה. מה זה דריכה? זה ניסיון לפרק את הרגל. מה זה דריכה? אין פה... פנדל 100%. פנדל 100%. אין אפילו אחוז אחד של ספק. אני מסכים איתך. אז למה עבר? אני מסכים איתך. אומר לך שופט עבר פנדל. ישב נאי לודה בבר. נאי לודה ישב בבר, אמר לו, הבנתי שכן היה פנדל. נו, אז איך זה מתקבל על הדבר? אגב, הגיע חרקמון לעבר. אבל זכותו של השופט, אגב, לבטל את ה... אגב, הגיע חרקמון לעבר. אגב, זה קרה, אם אני לא טועה, שמואלביץ' בשנה שעברה גם עם... בדרבי עם הפועל חיפה. עם נאילודה, אם אני לא טועה, עם... בדרבי עם הפועל חיפה, היה גם איזה קטע שלו... אני אומר לך, בדרבי עם הפועל חיפה, שופט עבר אמר... לא פנדל, והוא נתן פנדל, ואז הם ישבו ל-2-2. אז היה איזה קטע, לא משנה, תשמע, התחושה הכללית היא שמכבי חיפה נדפקת מכל הנושא. אני עדיין אומר לך, ויוצא מנקודת הנחה שכל השופטים, נקיי כפיים. חד משמעית. חד משמעית. אני מאוד מאוד מקווה שזה נכון. שיוכח כמו בפרקות. לא, אבל אין טענות. אין טענות. אין טענות, גם אף אחד לא בא ועיר ולא חס וחלילה לחוש את זה. אני אומר, טעות כזאת, אסור לו לשפוט העונה יותר לחכמון. זה כבר סיפור אחר. להדיח אותו לחכמון. מכבי חיפה יכולה לפסול אותו. לחלוטין, אסור לו לשפוט. אסור לו, הוא צריך לפסול את עצמו מלפשוט. אגב, אני יכול לתת לך נתון? כי זה טעות של... אני יכול לתת לך נתון? כן. אני נותן גם את הנתון הזה לצופים שלנו. אלי חכמון שפט את מכבי חיפה, עונה 4 משחקים. 3 ניצחונות. ותיקו? מה זה קשור? רגע, אני נותן עובדות. אני לא כמוך, אני לא פרשן. אני תפקידי לתת עובדות. אוקיי. 3 ניצחונות. 3-1 הפועל באר שבע, 2-1 מכבי פתח תקווה, אם אני לא טועה, והניצחון על כפר סבא, וה-2-2 מול מכבי תל אביב. אז את ה-2-1 של פתח תקווה, ההכשלה של אופרי ארד, איך שם הוא ראה פנדל, שזה אימא של הגבולי, אבל שם בדקה... איזה, ארד? מה שארד הכשיל בפתח תקווה. מה זה, תפס אותו בחולצה, ראינו את זה. אם זה פנדל, תקשיב, אם זה... זמת. שנייה. אם זה פנדל, נו? אז מה זה, זה של אצילי? זה אימא של הפנדל, מה אוקיי, זה משנה? זה אחת, זה דקה. אבל הרד... מישהו אמר לך כאן שלא היה פנדל על אצילי? אתה נותן דוגמה שהיא בכלל לא רלוונטית, נחמני. מה זה משנה? מה התוצאות? הרי גם את המשחק נגד כפר סבא, מכבי חיפה ניצחה, למרות חכמון. אוקיי. מה זה משנה הזה? אגב, נו, קוריית כותב, ניצחנו בזכות אם, עצמנו. אם היה, או, בדיוק. מכבי חיפה בדיוק, אז בגלל זה אני לא אוהב, ניסן. אם היה נגמר 0-0. ניסן. מה היה חכמון עכשיו מסתכל לאודם הקשור בתוך הפנים? אז אני אומר עוד פעם. מה זה? זה דבר שיכול הסיפור לקרות? הסיפור של השופטים זה סיפור בתוך מסגרת. ואני דווקא הייתי רוצה כן ללכת למה שאני וקטן אומר, ולא פעם ולא פעמיים, מכבי חיפה צריכה להיות מעל זה. ורק אם היא תהיה מעל זה, עם כל הסיפור הזה של השופטים, אני חושב שמכבי חיפה תוכל להגיד שהיא התחסנה, ומכבי חיפה היום היא במקום אחר. ולכן מכבי חיפה לא יכולה פעם אחר פעם, כל הזמן לבוא, יהיו טעויות של שופטים, ויהיו טעויות של ור, ואני חושב שהתופעה הזאת מוכרת לא רק במכבי חיפה, אני אגיד לך דבר אחד, דבר אחד שאני מסכים, דורון, דבר אחד שאני מסכים, בעבר הייתה גם לשופטים איזושהי יראת כבוד. אין את זה כבר שנים. אין את זה. אין את זה. אין את זה. שופטים באים, להפך, יותר נוח להם. אין את כוח הרתעה למכבי חיפה. נכון. אין, בקרב שופטים, אני אומר לך את זה בוודאות, אין את כוח הרתעה. אגב, מול מכבי תל אביב עוד יש להם. גדל דור שלא, לא, זה לא מכבי חיפה. אבל מול מכבי תל אביב עוד יש להם. מול מכבי תל אביב כן, כי... למה? אני אסביר לך למה. ברגע שאתה אלוף ואתה חזק, תמיד זה ככה בכל העולם. זה לא משהו מגמתי נגד מכבי חיפה. זה טבעי, זה משהו בתת מודע, שאתה באופן טבעי בודק עוד ועושה... זה לא עושים טעויות פה בכוונה, בגלל שזה מכבי תל אביב ומכבי חיפה. אבל תמיד... אגב, מה תגיד אתמול על האירוע עם ג'וסווה? מועדון גדול. מועדון... על מה? על האירוע עם ג'וסווה, מה תגיד אתמול? שמע, רואים את האווירי כאן שהוא קופץ כאילו ירו בו מתוך לאו, אני לא יודע להגיד לך, אגב, שופטי עבר ראו את זה. אגב, לא, אני לא יודע אם שופטי עבר ראו, אם הם ראו ולא הבינו. אני, איך שריקן עשה ככה, אני חושב שהיה צריך להפסיק את המשחק באותו רגע. ללכת לבדוק? ללכת לבדוק. ככה אני חושב שהיה יוצא מזה. מה לבדוק, אם יש לו עריקה שם? ברור. אבל ראו את זה, השופטי עבר. אז היו צריכים לקרוא לשופט. לא, אבל אמרו שהם לדעתם... אז מה עכשיו? היועץ המשפטי של ההתאחדות מחליט להעמיד אותו לדין. אז הם לא ראו כלום?
נו באמת. עכשיו, אם הייתה יריקה או לא הייתה יריקה, זה אפשר עוד, אתה יודע, לבוא להתווכח. אגב, תנועה של יריקה הייתה. אגב, תנועה של יריקה, מבחינתי, זה גם אדום. כן? נו, בוודאי. תחשוב שבן אדם בא לשבור, מה זה הכיסא הזה? בסוף אני אפול. רגע, אני רוצה לשאול את הצופים מה דעתם, הייתה יריקה או לא הייתה יריקה? קדימה, אני מעניין אותי לשמוע. אגב, שעושה, צריכים להודות. הוא מכחיש את זה חד משמעית. הוא אומר שלא הייתה יריקה. חד משמעית. אגב, הפועל באר שבע... ולא ראינו את הרוק, מה שכן ראינו את התנועה, כזה. הוא אומר, עשיתי בכאילו. בסדר, זה צריך להוכיח. כאילו כל המשחק, עשיתי בכאילו. אבל זה צריך להוכיח. אבל איך הוא עשה את זה? איך הוא עשה את זה? אתה יודע, כאילו, עשה את זה בצורה שאי אפשר לראות. אם אין מצלמות, אין מצלמות, אתה לא יכול לראות דבר כזה. תשמע, הוא עשה כאילו ככה, ראית, כאילו לא, מנגב גם, את, ראית, את הזיעה. בוא, ואחר כך הוא עושה שוב, הכל בסדר. תקשיב, זה שחקן, זה כל הזמן רק בלגן תשמע, איתו. לתת יריקה לשחקן, לא, זה דבר, אם, הדבר הכי מקורא. אם הוא ירק ופגע בו, אני אומר עוד פעם, כי אנחנו צריכים עוד שזה יוכח, זה דבר הכי חמור. אי אפשר להוכיח את זה. הכי חמור, קודם כל אפשר כל דבר להוכיח. אי אפשר, כי לא רואים את זה בצילום. אתה לא רואה, יש לפעמים רואים... אני לוקח את ריקן למכונת אמת, אם הוא באמת ירגיש יריקה. אה, למכונת אמת זה לא קביל. אני חושב ש... אני לא יודע. וארד אגבריה חושב שלא הייתה יריקה. הוא טוען שלא הייתה יריקה. וזה טוען שהייתה יריקה. לוי מנצור חושב שקשה מאוד לראות. צריך לשאול את ריקן. אם וכאשר, למה הוא ירק עליו? כי סתם הוא לא ירק לא, עליו. לא, בזה כבר לא, סיפור אחר, תשמע, לא קשור. אגב, פרובוקציה, אני יכול לבוא יש כל משחק, כל בטח. לקלל אגב, על רקע אישי, שחקנים של מכבי חיפה, ילדים, שחקנים מניינים. של מכבי חיפה, סיפרו לי, שגם במהלך המשחק מול מכבי תל אביב, כל המשחק, אגב, דבר עם קטן למשל, שאני איתו פה כל יום, הוא מספר לך שבמהלך משחק מה לעשות, זה חלק מזה. בסדר. שחקנים, כל המשחק, הם שגים אחד את השני. מה רפי אוזמו? רפי אוזמו מספר שפעם היו דורכים וצופטים, ומושכים בחולצות וסורטים. עד היום, עד היום. אז, אני עדיין אומר, בואו נשים את הסיפור הזה בצד, כי יש הרבה על מה לדבר היום, נחמני. ואמר, זה היה הפתיח של ניסן? מה בוער? זה היה מה בוער לניסן שגרר אותנו כמעט 20 דקות. זה מפוצץ. בסדר, אני מבין אותו. אגב, זה לא בערבו, זה שרף אותו. ניסן היה גם כמו אחרון האוהדים ביום זה, וזה כאב לו, וזה בסדר גם מבחינתי. שמה, זה מקומם. אבל... אתה רואה, המשחקים הולכים ככה. שמה, החזרת אותו 20 דקות אחורה. כן, אבל הוא קם, תקשיב, הוא קם, ביציע עכשיו אנחנו מסתכלים. שופטים בזה, שופטים. תקשיב טוב, עכשיו, אתה יודע, כל קריאה... אני אגיד לך, פעם ארונוביץ' שמעתי אותו בזמנו, ולא יודע, ועכשיו... אני שמעתי, ניסן צועק רק דבר אחד. אנחנו עיתונאים... אני הייתי למטה, אגב, איפה שהספסלים. זאת אומרת שגם השופט שמע אותך. ברור שהוא שמע אותו, הסתכל עליי. הוא אמר לו, הוא צעק לשופט, איך אתה לא רואה? ככה הוא עזה לו, אתה עם הידיים... עכשיו שומעים, אגב, שומעים כל מילה. אבל זה הזוי. אני מסכים איתך ש... זה הזוי, תודה. זה מרגיז, זה הזוי ומזל שזה לא השפיע. מזל של חכמון. כי אחרת זה נגמר. מזל של מכבי חיפה חכמון, מה יעשו לו? מקסימום נניח עכשיו ישביתו אותו חודש. נו דורון, קדימה, טוב, בואו נמשיך. אז אני בוער לי משהו אחר, ניסן קניאס. רגע, בוא רק ניתן בקטנה, בוער לך משהו? כן. אני נותן לך שנייה אחת, רק תשתה מים בינתיים. טוב, שואלים אותנו אם יש משהו על רכש. תכף, נדבר על הכל. ולבי מצור חושב שזה מה שבוער לכולם. בוער לכולם, לי בוער משהו אחר. מה בוער לך? בוער לי ניסן, שבאמת, עכשיו אני מדבר מקצועית נטו. תראה, רז מאיר, ואני בכוונה נוגע, כי עד עכשיו הוא היה פנטסטי. מבחינה הגנתית, 10. אין לי בעיה אפילו ככה איתו. מבחינה התקפית, הבן אדם עם כל הכבוד, לא מתקרב למבוקה. עכשיו תקשיב. זה טעות, לא, אבל לא משנה. תקשיב, רגע, אין בעיה, תנתח. טעות, אני אגיד לך עובדות. התחושה, ולא רק שלי, של הרבה מאוד אנשים היא, שהוא תוקע את המשחק ההתקפי. כשיש לך שחקני התקפה, דוגמת, דולף חזיזה, שרי, אצילי, ניקיטה, החלק ההתקפי חייב להיות, ושם חסר לי דווקא את הקטע ההתקפי יותר של מבוקה. ואני אומר, ואני חשבתי שזה מה שיקרה, אגב, במשחק האחרון, מכפר סבא. אוי ואבוי! אוי ואבוי! מכפר סבא! אוי ואבוי! מה, איפה עשית לי מכפר סבא שם, שם, שם הוא שמיים? אתה עשית מכפר סבא אינטר, אבל אני... מה, אני לא עשיתי לך, היו חסרים שלושה שחקנים. דורון, רגע, תן לי להשלים. תן לי להשלים. הבנתי. רגע, לא, שנייה. ניסן, כפרה, ניסן. אגב, זה מה שבוער לו. ניסן, מה יש לך? זה בוער לי. אני שואל, יש שני דברים. אני מסכים שמבוקה מבחינה הגנתית, במשחקים מהסוג של אשדוד, או במשחקים מול מכבי תל אביב, או זה אני לא נותן לו. אגב, רנן קונינה כותב מסכים עם בנדור. כן. ובן זנשווילי חושב שחובה להביא מגן ימני. או, או, זו השאלה שלי. עם הבוקה. בסדר, דור, אני עברת. רגע, לא עברתי כלום. אני תכף תוריד קצת הטוני, כי אתה צועק לי, אתה גומר לי את האוזניים. סליחה, תקשיב רגע. איפה הסירופ? לא יודע, אני... לא, סירופ, אוזניים, כאבים. אתה צריך עוד תידין. כל הרוז חרחורות, אני לא יודע איפה אני אשם את עצמי. אתה צריך עוד תידין אולי גם. תקשיב, עכשיו. אם הבוקה לא טוב לברק בחר. אתה יום אחד תבוא למשרד של ניסן, ואני אראה לך את הסקית, שאמיתי, אני אומר לך, חוץ מי, על הסקית תרופות שהוא שותה בגללך. באמת? שחוץ מלהיות כתוב על התרופות, דורון,
אתה צריך לתת לו מרשמים. אני מת עליו. עכשיו תקשיב טוב. עכשיו אני אומר, אם הבוקה לא טוב לברק בחר, אני אומר לך, ורז מאיר תוקע את ההתקפה, תביא מגן ימני. כי אם לא תביא מגן ימני, סיימת? מתי תביא? עכשיו, אני מביא בינואר. סיימת? כן, עכשיו תדבר משהו. יופי. קודם כל עכשיו לעובדות. רז מאיר יש לו יותר בישולים ממבוקה פר דקות למשחק. מתי בישל פעם אחרונה? יש לו שלושה בישולים העונה הזאת. העונה כן. תבדוק. שלושה בישולים. כן. מבוקה בכל... שיחק את כל המשחקים כמעט. לא נכון, הוא שיחק 10 משחקים. להזכיר מבוקה בעונה שעברה, כל העונה שעברה... במחזור השישי הוא איבד את מקומו, מי כמוך יודע. מבוקה כל העונה שעברה, יש לו שלושה. בסדר? בוא נדייק. עכשיו נתקדם הלאה. מה זה מגן דורון? מגן להגן קודם. יפה. אמרתי לך בהגנתית, הוא מצוין. יפה. אין לי בעיה. עכשיו, אם רז מאיר היה גם מגן מצוין וגם מתקיף מצוין, הוא לא משחק בישראל, הוא משחק כמו ילידסה ואירופה. ועדיין. בסדר? עכשיו בוא נתקדם הלאה. מכבי חיפה, יש את מכבי חיפה שעד ההגעה של הצילי, ומכבי חיפה מההגעה של הצילי, ואני אסביר לך. למה אני מתכוון? שרי, זה מה שנקרא, כמו שעשו 9 מדומה, 9 מזויף, עשו כנף מזויף. אוקיי. לקחו את שרי. שהייעוד שלו הוא שחקן מרכז מגרש, הסיטו אותו לקו, כי בחר רצה שחק עם השלישיית אמצע, ולא רצה לוותר על שרי בהרכב, כי הרי אם אתה משחק עם שלישיית אמצע, ועם שני כנפיים טבעיות, נגיד, חזיז הזה וילצחות, שרי אין לו מקום בהרכב. אמר לו, אתה תשחק בצד. תשאל את הקהל מה הוא אומר. אתה תשחק בצד ותגנוב לאמצע. מה שיוצא, שבסוף שרי עוזב את האגף, זז לאמצע ומשאיר את רז מאיר לעשות קרוס על כל הקו שהוא לבד. ברגע שמכבי חיפה משחקת עם אצילי, אתה תראה את רז מאיר מגיע להרבה יותר מצבים, יותר הוא קדימה. הוא תוקע את אצילי גם לפעמים. הוא לא תוקע שום דבר, תחכה ותמתין רגע אחד. איך לא תוקע? תמתין רגע בסבלנות. לא. קודם כל, גם במשחק הזה הוא מסר לוויל זכות כדור מצוין. אחד! בסדר. עכשיו, ברגע שיש לך את אצילי, אתה לא צריך תמיכה כל כך מסיבית מהמגן מרז מאיר. תקשיב. אבל לא אנחנו, הוא מוסר רגע, רק שנייה, אחורה, ניסה. דורון, שנייה. אנחנו שיחקנו לאורך עשור שלם עם קייסי, ומשומר, ואחר כך החליף את קייסי, החליף את קייסי, פיטר מסיללה וטלב. משומר, עד כמה שאני זוכר, הוא לא היה אמן ההגבעות החופשי, אמן הכדורים. 10 שנים הוא שחק בהרכב של מכבי חיפה. שומע אותנו חברנו איציק אהרונוביץ', כן, שמגיב. כן. זה מעניין לדעת מה איציק מגיב. יפה. אז איציק כותב ככה. שהוא איש כדורגל. הגעתי למסקנה לגבי רז. הוא יחסית בסדר הגנתית, בגבול הלא נורא, מהירות טובה, פיזיות סבבה. הבעיה שלי היא עיכוב המשחק שלו בשליש השלישי. מה שאמרתי, נו. האזורים האלה חשובים מאוד, במיוחד כשהיריב בין לבין, חוסר הביטחון שלו בהכנסות הקרוסים פנימה, הגבעות, ולחלופין כדורים שטוחים בין הגנת היריב לבין השוער, חזיזה הגול השני למשל, כמו במצב הזה, תמיד עוצר את ההתקפה, פס רוחב קצר, פס לאחור קצר, הנטייה שלו להגיע לקו הרוחב ולהוציא כדור היא לא תמיד נכונה כי הגנה מסתדרת. השער שבישל לניקי נגד נתניה, דוגמה טובה. קרוס אחד היה לו כדור ל-100% גול לווילצחוט. זה אומר הכל. מפחד לקחת סיכון. נכון. אבל בלי סיכון אין סיכון. נכון. אז אני יכול להגיד לך... מסכים איתו בכל מילה. אני גם מסכים איתו בכל מילה, ואני רוצה לשמוע את הקהל עכשיו בהתערבות שלי. אז שנייה, אז אני אגיד לך. עם ניסן על הקטע הזה. הרוב, מי שקובע, רז. קודם כל, רז מאיר ישב 2-3 על הספסל ושיחק לסירוגין. עד שהוא קיבל את המקום בהרכב, הוא קודם כל רצה לעשות את העבודה הגנתית ולשפר את מכבי חיפה הגנתית. עובדתית זה קרה. אתה יכול להגיד לי, גם פלנט שהשתפר, גם כולם השתפרו. אבל עובדתית, מאה שרז משחק והחליף את מבוקה, מכבי חיפה השתפרה. מצוין הגנתית! יפה. ניסן, אגב, רוב התגובות לא מסכימות איתך. שנייה, אני אומר שהיום, הוא צריך לעשות את הקפיצה ההתקפית גם כן. אני יכול להגיד לך שאני גם דיברתי איתו על זה. בסדר? עם רז. כן. המנטור של רז. לא מנטור, אני אומר... מדבר איתו בתור עתיד, מה? אני אומר את הטיפים שאני חושב. איך הוא יכול לשפר את זה. אתה המנטור שלו. ויש לו את ה... לא מנטור, אחי, לא מנטור. עזוב את השטיות האלה. למה, מה? כי אני לא מנטור. אני אמרתי לו את דעתי איך הוא יכול לשפר. מנטליסט. את האיכות. איך הוא יכול לשפר? קודם כל, להעיז, לא לפחד. יש לו את היכולת לעשות את זה. להעיז ולא לפחד. להמשיך עם התנועה קדימה ולא ללכת אחורה, גם במחיר של איבוד או שניים של כדור. אם מכבי חיפה תחזיר את מבוקה, כן, דורון? אין אליפות. שומע מה אני אומר לך? אוקיי, אז תביא מגן. אין אליפות. בסדר, אם יש מגן. יגאל קץ כותב, רק בואו לא נשכח שרז שיחק תמיד עם 3 קשרים אחוריים, ומבוקה שיחק בתחילת העונה, כשעוד שיחקנו יחסית את עם קו 4. בלי שלישיית קיצור. אז שווה לבדוק את מבוקה. צודק. ואמרנו כל הזמן, מבוקה לא יודע מה זה סגירה אלכסונית, אתם מזויים. אתה יודע כמה כדורים מרז מאיר? דורון, אתה משגע? לא, אני לא משגע. אתה לא מבין כדורים? לא, אני לא משגע. אבל יש משחקים. די. אבל אתה לא מבין שאני רואה את רז תוקע
את ההתקפה, מוסר אחורה כל הזמן. זה לא מכבי חיפה. תגיד לי, ולא, מבוקה זה מכבי חיפה. לא, גם לא. אז יופי, אז מה אתה אומר לי להחזיר אותו? אז מה אתה אומר להחזיר אותו? תגיד לי, כמה בישולים יש לסן? כמה בישולים יש לסן? סן יש לו המון. כמה בישולים? אבל הוא תוקף. כמה בישולים? מה זה משנה? מה זה משנה התקיפות? מספרים תגיד לי. מספרים, אל תמכור לי סתם הוואנטות. עזוב אותך מהשטויות שלך. עשית לי מיסן כאילו זה לזרזו ורז שחקן שלי בגילת. כמה בישולים? תן לי בישולים. מספרים. שואו מי דה מני. אתה מוכר לי מה שפתיים עם הבוקה. חרטה של שחקן. לא, מבוקה אני אומר לך, תקשיב טוב. ניסן, תקשיב טוב. מה אתה מבלבל את הביצים? מבוקה. לגבי רז מאיר. רז מאיר מבחינה גלתית ככה, מבוקה ככה. מבחינה התקפית, זה ככה. לא נכון, אתה טועה. מבוקה לא טוב. אתה רוצה להגיד שאתה נהנה לראות את צלם? אני לא נהנה, תקשיב. לא, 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 אבל מבוקה. תביא מגן. אגב, לפי אתר שמינהלת הליגה. לא התקפית ולא הגנתית. לפי אתר שמינהלת הליגה, נתמכרי את הרשימה. כן. דולב חזיזה 5 בישולים. כן. שרון שרי 4 בישולים. כן. רז מאיר 3 בישולים. כן. כמה סן? יובל אשכנזי עם 2. כן. ניקיטה רוקביצה עם בישול. כן. וסן, כמה יש לו לסן? הוא לא מופיע ברשימה. לסן אין בישולים. עכשיו, אתה מבין מה זה יחצנות? זה, אתה עשית את סן, עשית אותו לזרזו כי הוא שכן שלך, הקפצת אותו במניות, עוצמות, חוזים, עניינים, ומצד שני, אתה שופך את הדם של ילד שהוא מצוין, והוא שיפר את מכבי חיפה. כן, זה חרת, זה חרת, זה חרת, זה חרת. אתה יודע למה אל תגיד ככה? כי אמרתי לך שסן רז... מה הוא עשה סן מהתחלת העונה? בישול אחד אין לו. אין לו בישול אחד. אני לכם במגן הכי טוב היום בארץ, תקשיב. מספרים תראה לי. עזב אותי מספרים. הגנתית הוא הכי טוב. הבנתי. תקשיב טוב מה שאני אומר לך. אתם לוקחים סטטיסטיקה שזה נוח לכם? תקשיב טוב. אתם מקמתים אותה איך אתם רוצים. אני אמרתי לך, רגע, נחמני. אני אמרתי לך מלך התחילה. לא, עזוב את סן כרגע. רז מאיר מבחינתה הגנתית. כן, שזה נוח לו זה פרמטרים. שלא, אז עזוב אותי, עזוב אותי. תקשיב, רז מאיר מבחינה הגנתית. כן, הוא מוכיח לך שגם התקפית. מצוין. אבל הוא מוכיח לך שגם התקפית. רגע, דודו אסולין כותב לך משהו. כן. יותר טוב מרז המספרים של סן מנחם. מה? ברור. יש לו 2 שערים, לא 3 בישולים. אין בעיה, נכון, הוא מצטרף הרבה לנייחים. לא, אין לו בישול. בישול אחד ושני שערים. זה מה שמופיע באתר המילה, אני לא יודע. קודם כל, קודם כל. הוא יגיב לך? שנייה, קודם כל. לא, מה פתאום? לא. יש לו בישול אחד ושני שערים. קודם כל, סן מנחם, תגיד לי, כיף לראות אותו. שנייה, שנייה. קודם כל, אל תשכח שאני מסביר לך עוד פעם. נו. ששרי שיחק עם רז על הכנף, וחזיזה משחק עם סן. חזיזה יש לו איכויות התקפיות הרבה יותר גבוהות משרי מבחינת התנועה וזה שהוא מבודד את סן. כן, הבישול נגד באר שבע רק מתקנים אותנו. בישול נגד באר שבע. ושרי, תקשיב, ושרי, שהוא לא שחקן קו לגיטימי והוא חותך לאמצע, מה שיוצא שרז משחק לבדו בכנף. אתם יכולים להתעלם מזה, זו עובדה, וגם אהרונוביץ' הייתי רוצה שיגיד את זה. רז מאיר כבש? רז מאיר כבש? רז מאיר לא כבש. יש לו סן מנחם שני שערים הכי חשובים. מצוין, אבל אני מסביר לך. הכי חשובים. בילאל ברון כותב שסן תמיד מעורב התקפית. נכון, כיף לראות אותו. הגנתית והתקפית. אני אומר לך עוד פעם, אם יש לך מגן כוכב להביא, תביא. מבוקה, זה לא אופציה. לא, אני לא מבוקה. רגע, אני רוצה להקריא. אני רוצה להקריא גם תגובות שלו. אל תצא גבלד, הוא לא מבין אותך. הוא לא מבין אותך, הוא יחזור להרכב. לא הוא, מי שצריך להרכיב אותו. אוי ואבוי אם הוא חוזר להרכב. אם הוא חוזר להרכב, אין אליפות. בחר מגיע. אני אומר לך, אין אליפות. חס וחלילה. מה זה? אני אומר לך, הוא חוזר להרכב, אין אליפות. אם זה המחיר, אני מעדיף שישב בספסל. מה זה? חברים. אם זה יפגע באליפות, אני מתאים. תסתכל כמה הצלות לרז מאיר יש לו במהלך חקיק. אני רוצה להקריא את האוהדים. שום משחק. דקה אני לא נותן לו. אז לא, תיתן לרז מאיר לרוץ ולהחזיר אחורה. לרוץ, להחזיר אחורה. לא, מה זה מבוקה לא? מבוקה לא חוזר אחורה. מבוקה לא, מבוקה חסר. גיא מאיר כותב שסן מצוין. די, עזוב אותך מהשטויות שלך, דורון. אתה שכחת. זה לא שחקן כדורגל, מבוקה. זה לא שחקן כדורגל בכלל. רז מאיר הוא נהדר מבחינה הגנתית. דימה כותב, רז מאיר הגנה בסדר, התקפית חלש. בטח, נכון. זו האמת. אגב, הרבה... זה שדיברת איתו. אני חייב להגיד לך שבאמת, מי זאת אומרת שאני אמיתי, אני עדיין חושב שסן מנח... שלמשל, כשטלב טוואטחה בסיאו, הוא המגן הכי טוב בארץ. אני אומר את זה גם היום, שנייה. אני אומר את זה גם היום. אני חייב לומר שרוב התגובות, אני חושב 90% מהן,
הולכות עם סן מנחם כמגן הכי טוב בארץ היום. אין בעיה, אני עזוב, הדיון הוא לא על צד שמאל, הדיון דורון פתח אותו על צד ימין. הנה, עוד הבישול של סן הוא במחזור השני מול באר שבע, שאסף מביתו פורפלה. אם האוהדים חושבים שמבוקה צריך לפתוח במקום רז מאיר, או דורון, אז אני אומר לך, מי שאומר את זה לא מבין בכדורגל. אז רגע, רגע, לא כל משחק. לא כל משחק. בשום משחק. בשום משחק. לא. גיל רומנו חושב שרז מאיר עדיף על מבוקה. תראה, אני תמיד טוען... אגב, פה אגב הרוב הולך עם רז. אני אגיד לך, אני טוען דבר אחד. כל זמן שרז מאיר הוא חלק מהגנה מצוינת של מכבי חיפה, אני לא מחליף אותו. אמיתי. אבל אני עדיין מצפה לשיפור הזה של רז מאיר. אז זה יגיע, זה יגיע. יותר מדי זמן, אבל... זה לא יותר מדי זמן. אדוני, לקחת שחקן ספסל מובהק, שאף אחד לא ספר אותו. תקשיב, לקוס הזאת, לקוס הזאת, היה יותר ערך... מאשר לרז מאיר. אבל שמעת... רגע, שנייה. לא מעיז. לא ספרו אותו במכבי חיפה. אז הוא היה אפר ואפר שם. אתה שומע מה אני אומר לך? חובב על קובי כותב שהוא מצוין. אף אחד לא ספר אותו. הוא לוקח לו זמן, לוקח לו זמן לבנות את עצמו. קודם כל הוא בנה את עצמו הגנתית. אם יש לך מישהו יותר טומן על הספסל, שים אותו. כל עודן, תבנה את הביטחון שלו. לא זו השאלה. ואני מסביר לך עוד פעם. שרי על הכנף. כן. גורם לו לא לבטא את היכולות ההתקפיות שלו. כן, ואם אציל יהיה לו יותר קל. אתה תראה שזה יגיע. ניסן, בואו. אתה תראה שזה יגיע. מר מחלוף כותב, דורון, אוי ואבוי מבוקה להרכב, אתם נורמליים. במשחקים מסוימים. שום משחק. עד היום רודף אחרי נזמיר. מה? מזכיר לך שעד היום הוא רודף אחרי נזמיר. תקשיב טוב, מבוקה הגנתית לא טוב. אז מה, אז הוא לא טוב. אז רגע, אבל יש משחקים. אז שים אותו בכנף, אל תשים אותו הגנה. יש משחקים שמבחינה התקפית בעין הוא מאוד חסר לי. חכה, קודם כל נגד הפועל כפר סבא. רפאל מימרן חושב שסבורי טוב מסן, אתה מסכים איתו? כן, קודם כל... אתה קודם... מסכים איתו? ממש לא, סן מנחם הוא המגן השמאלי הטוב ביותר היום בליגת העל, חד משמעית. יחד עם סבורי. מי זה סן? תעזב אותי בחייך. די, דורון, די. תקשיב רגע מה שאני מחכה. די, שחקן של ליגה לראשונה בספרה, די. תקשיב, הוא שחקן נהדר, הוא שחקן מאחורי הסי לדעתי. איזה מאחורי הסיאל, מה אתה מדבר? פעיל מימרן חושב, אגב, סבורית, כן. בסדר, אוקיי, אז בגלל שהלפעות שהוא הביא. אני עדיין חושב, בואו, אגב, גם טלב טוואטכם, אתם שואלים את דעתי, הוא מגן מצוין, יש לו איכויות, מה שאין לסן. אבל לסן, יש דברים אחרים שהוא מביא מהבית. הוא מביא את הכוח, את העוצמה, את הרצון, את התשוקה. זה מה שאני רוצה לראות את זה. לחמני, הפועל באר שבע מובילה 1-0 מול מכבי חיפה במשחק האחרון שהיה ביניהם שהסתיים 1-1. יוצאת להתקפת מעבר. הקולצה מגיע לתוך הרחבה, סן מנחם סוגר אלכסונית, לא סן מנחם, רז מאיר סוגר אלכסונית, מונע שער ודאי של 2-0, מכבי חיפה מסיים את המשחק ב-1-1. גם במשחק נגד כפר סבא, לו כמה סגירות שהוא סגר את הבלמים שיצאו קדימה, סגירות אלכסונות, אלו בנדור לא יודע מה זה, וגם מבוקה לא מבין מה זה. לא, מבוקה לא יודע סגירות אלכסוניות. אז יפה, אז אתה... הוא הגנתית לא טוב. אז מה אתה אומר פה? אבל תן לו קצת. אתה סותר את עצמך. תן לו קצת. אבל אם אתה... לא. אני לא מצליח להבין. ליאור יחזקאל, ליאור יחזקאל חברנו כותב שמבוקה לא יכול לשחק בקו 4. לא יכול להביא... נכון. הוא לא בקו 4, לא בקו 5, ולא בקו 8. הוא יכול לשחק, הוא יכול לשחק, רק פה בגרנד קניון, שיפתחו את המשחקייה פה. הלו, שכחת איזה בישול הוא הביא מול רוסטוב. אז מה? שכחת את הבישול הזה. אז מה? אתה מזכיר לי את רוסטוב, את מי זה היה? תקשיב מה שאני אומר לך. הוא אתמול הזכיר על רוסטוב שנתן גול. אבו פני. אבו פני נתן גול מול רוסטוב. הזכרת את זה 10 פעמים, אבל שכחת את הבישול של איך קוראים לו. דורון, אבל אתה מדבר לא לעניין. למה? אני מסביר לך, הכל... תראה, קח אחד אבי תקשיב, קח חמש שיות ותקשיב. שעה תביא מגן. אם אני מדבר איתך מההתחלה, ושורש הפתיחה שלנו היה, מה זה מגן? אמרתי, מגן. מ' ג' נון סופית. מגן. קודם כל יודע להגן. נכון. אז מה אתה אומר לי? מ' ג' נון סופית. כן, אז מה אתה אומר לי? מגן, הוא לא יודע להיות מגן. מי? מבוקה, נכון? אתה אומר, הוא לא טוב הגנתית. מסכים. אז למה אתה שם אותו? אני לא אמרתי שאני חייב... אז תשים אותו חלוץ. אבל לפעמים. שים אותו כנף. לפעמים. אל תשים אותו מגן. מה זה לפעמים? אני לא מצליח להבין. חסר לי. אבל אז אתה עכשיו. החלק ההתקפי של הרז. יש לך את הצילי. יש לך את וילצחות. אבל הוא תוקע, רז. הוא לא תוקע, תפסיק לבלבל, זה סתם סיסמאות. הוא לא תוקע ולא כלום. עצם זה שאתה לא סופג, מכבי חיפה שווה... אין לי בהם זה. מכבי חיפה שווה בכל משחק לפחות שער אחד לטובתה. אם אתה לא תספוג, אתה תנצח. מסכים איתך. אם כפר סבא, אם הבוק היה עושה טעות על הזיטו כזיטו הזה, ומכבי חיפה הייתה בפיגור 1-0, לא מבוקה ולא אמא שלו היו עוזרים לך. מספיק, אני לא יכול לשמוע את השם הזה בכלל. רגע, אבל... אני בשבילי בושה שהוא שייך לסגל של מכבי חיפה. אני, אתה רוצה לשמוע את דעתי? אין לו מקום, לא לו ולא ולא דוניו. הוא ודוניו זה מחדל, אני אומר לך, ועדת הגרנט של יום הכיפורים של מכבי חיפה. שני השחקנים האלו, מי שהביא אותה למכבי חיפה. דון, מה זה דון? גם מבוקה שנשאר בהם... אור, אתה יכול לעזור לנו עם יציאה לחסות כדי שנחזור גם לשפיות וגם עם... מבוקה ודוניו. הפלייאוף, כמה שניות וחוזרים. בחסות.
קבלו שלושה דברים קלים בסדר עולה. גרגר אורז, נוצה ולהחליף רכב בקליל. רכבים פרטיים, מסחריים או משפחתיים במחירים מטורפים. רכב קליל, ברקת שבע חיפה. יש מטווחים ויש רימאקס VIP חיפה. רימאקס VIP חיפה, הערכת שווי דירה ללא עלות, ייעוץ משכנתאות ועורך דין מלווה על חשבוננו עד המפתח. חפשו בגוגל או בפייסבוק רימאקס VIP 04-852-1111. ועכשיו הפלייאוף. אגב, לסן מנחם עכשיו כותבים לי, יש עוד בישול לרוקביץ אחרי סללום באירופה נגד ז'לז'ניצר. תודה, דורון. הוויכוח לא היה על סן מנחם, הוויכוח לא מבוקה. אתה גלשת לי עליה. אמרת שכן, מה זה קשור שכן? הוויכוח היה על מבוקה. אז אמרנו, אוקיי, אני שואל אותך שאלה. אתה מביא מגן ימני? דורון, אני עובר לנושא הבא. אם יש בה נמצא, כן? עובר לנושא הבא. אבל החלוץ לפני מגן ימני. אני אגיד לך, רמז, חתם עבד אל חמיד לא אני הולך על חלוץ. די. כן? בטח. בגלדוניו. די. בדיוק. די. הנושא הראשון שנבחר הוא מסכמים חצי עונה. ואני שואל אתכם, אנחנו 18 מחזורים עברו, שחקן החצי עונה שלכם, שלך? ניקיטה רוקביצה. רוקביצה אגב 16 שערים ב-18. אין מה, חזיזה אני מת עליו. תגידי, דולב חזיזה, חד משמעי. בסדר, אוקיי. עם כל הכבוד לניקיטה רוקביצה. דולב עם 7 שערים ב-5 בישולים. מביא את מה שאין לאף שחקן היום במכבי חיפה. את החוצפה החיובית שאתה כל כך מחפש בכדורגל בקבוצה אלופה. את זה אגב למכבי תל אביב יש הרבה שחקנים כאלה שיודעים להביא, כמו ריקן הזה שדיברנו עליו. יש לו את החוצפה החיובית הזאת שיודע. מתן חוזז. יש להם את החוצפה. דור פרץ. דולב חזיזה, ולא חלילה אני לא גורע ככה מניקיטה רוקביץ' שהוא מניה בתוכה, אמרנו את זה. אבל אני אומר אמיתי, מי שעשה את הקפיצה המדהימה, אחרי שישב על הספסל, צריך לזכור, צריך לזכור ששמונה משחקים ראשונים העונה, הוא התנדנד. לא עשה כלום. כן, אפס. הוא גם התנדנד מהספסל. התרומה שלו, אבל הייתה אפס. נכון, כי אני אגיד לך למה. לכן אני הולך עם ניקיטה, כי הוא יותר יציב לאורך כל החצי. לא, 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 אבל לא באשמתו של דולב, זה מה זה משנה באשמת מי? החליט המאמן לבוא. נו, מה, אתה ילד קטן? מה זה באשמתו לא באשמתו? רגע, תקשיב. תסתכל על אורך כל החצי. הוא למד. אז המאמן הצליח להנחיל לו ולהשריש בו את מה שהוא לא, לא. כל הכבוד, לא נתן. בישל גול אחד רק. אז מה, אבל הוא עושה עבודה. איך, אבל אי אפשר עם מאזן. עושה עבודה. טוב, בני זנושי הולך עם חזיזה. בדוח, חזיזה. הולך עומר מרקור, הולך עם חזיזה. רפאל ממרן הולך עם ג'וש כהן, הביא לנו ים נקודות כותב. ומתן חדד כותב חזיזה, כי יש לו... ברכה. ברור. איך ידעת שזה משהו קטן? ברור, אני יודע איך זה עובד. יש לו את הדבר. אבל איך ידעת שזה מה שהוא כתב? אני לא, אני יודע, כי אני מתקשר לאותם דברים. אתה לא מבין. אני מתקשר לאותם דברים. הוא מביא לך את מה שאתה מצפה ממנו. יש לו את זה, אחי. יש לו את זה, אגב, גם לניקיטה. יש את הבא. גם משה דהן, אגב, הולך עם ניקיטה. חיים מילס הולך עם חזיזה קל. קל חזיזה. בני מזכיר לנו גם את פלניץ'. לאיפה שהוא בא? אני חושב בגלל, תראה, שאתה אבן נוג'ידאט הולך עם חזיזה. איצי קאמר, חזיזה חד משמעית. חיים קרדוזו הולך עם חזיזה. ואליאור יחזקאל, חברנו, הולך עם ג'וש. עידן אסרף עם חזיזה. אנשים תמיד נוטים לזכור את הסוף. ניר, שאני הולך עם ניקיטה, כי שנים לא היה לנו חלוץ עם מספרים כאלה. אנשים תמיד נוטים לזכור את הסוף, ואין ספק שאם אתה... שנייה, לא, את הסוף של עכשיו, מה שאנחנו בוחרים. אם אתה הולך על שחקן החודש, אז אין ספק שחזיזה הוא מחזיק מכבי חיפה בחודש האחרון ברגליו. יותר מחודש. אבל אם אתה מתחיל מהתחלת העונה, כולל המשחקים באירופה, שהשערים של ניקיטה הם אלו שהילאו אותנו גם שלבים באירופה. אם אתה הולך על, על מי התחילת העונה ועד עכשיו, היציבות של ניקיטה, להפקיע 16 שערים בחצי עונה, זה יציבות. זה אומר שזה בערך 30, זה לא בערך, זה 32 שערים בעונה, אם ימשיך על הממוצעים האלו, זה השחקן האחרון שעשה דברים כאלו בכדורגל הישראלי, זה רק ערן זהבי. והוא נבחר בי פאר. אם ניקיטה יגיע ל-32, כמה שדולף חזיזה לא יהיה טוב, הוא ראוי לשחקן העונה, אבל טוב למכבי חיפה, שיש לה את המאבק הזה ואת הוויכוח הזה, מי יותר טוב. אתה שואל אותי מי יהיה שחקן החצי עונה הבאה? כן. אצילי. טוב, אצילי כוכב. אני אומר לך מעכשיו. אני מקרא, אגב, גם אני מצטרף. אם אתה שואל גם... מעכשיו ועד סוף העונה, אצילי. ואני לא הולך רחוק מדי, אני אגיד לך... הוא יעשה גם את כל מי שלידו יותר טוב. תקשיב מה שאני אומר לך. כשניסן יוצא בקמפיין... כן, לא, אבל לא, אבל מה, למה? זה לא קמפיין, זה לא צריך להיות גול בשביל... זה לא קמפיין, אני... יוצא בקמפיין, אז זה הולך. זה עד הסוף. אוקיי, אז אני אומר לך שגם אני חושב שאצילי זה שחקן כוכב אחר. באמת, אין מה לדבר, איכותי מאוד. יש פה איכויות, זה בינגו של האמא של הבנגו במכבי חיפה. אבל, חבר'ה... בגלל הקמפיין של ניסה. חבר'ה, לא, לא, בגלל שהוא כוכב.
הסיפור, שמע, מה קמפיין? אני רציתי לעשות טוב למכבי חיפה, הלכתי עליו מההתחלה ועד הסוף, אגב, גם שהוא חזר מגרנדה, אני חושב שבאמת מדובר בשחקן, או, רגע, רגע, אבל יש עוד אקס פקטור מעבר לשובר שוויון בכדורגל הישראל. בני כותב, מי שעובד על התרגילים בקרנות הוא גם אקס פקטור מבחינתי. וייזינגר. גיא וייזינגר, מאמן השוער. אנחנו בוחרים אבל מעל הכל זה מאמן. אנחנו בוחרים שחקן, לא... אבל היה לו השנה איזה 6-7 שערים בנהלך. אז הוא שחקן העונה. בחמש שנים. אז הוא שחקן העונה שלו? לא. הוא דיבר, אמרנו שחקן העונה. לא דיברנו על אקס פקטור. אקס פקטור הזה גם, איך קוראים לו יכול להיות? דרור שמשון. מה רע בדרור שמשון? מאמן כושר יוצא מן הכלל. אמרתי משהו, אמרתי לך כאקס פקטור. מאמן כושר מצוין. מה? כולם הספידו, ואמרו, וואלה, מכבי חיפה בכושר מצוין. אקס פקטור, כולם יכולים להיות, גם ג'וש, גם ברק בכר, כל אחד יכול להיות אקס פקטור מטעמו. אם אנחנו מדברים על שחקן העונה, לפי דעתי, בשל היציבות, עד כה, בשל היציבות, מפתיחת העונה ועד עכשיו. אתה אומר בליגה. בליגה ובאירופה, מהקמפיין, מההתחלה ועד היום, ניקיטה רוקביצה בשל היציבות. אגב, אם אני מסתכל על החודש האחרון, דולב חזיזה בייפה. אם חזיזה ימשיך עם המספרים האלו עד סוף העונה, הוא בהחלט יכול לקבל את זה. אני רוצה לומר לך, אני רוצה לומר לך. הוא יכול להגיע ל-15, אני רוצה לומר לך דבר אחד. אגב, גם אני חושב חזיזה. בסדר. דעתי. אגב, דעה לגיטימית. מגיע לו. עכשיו אני רוצה לשאול, לגמרי לגיטימי, אני מת על השחקן הזה. עכשיו אני רוצה לשאול, ואני שואל גם את הצופים, לכתוב לנו, אכזבת החצי עונה. מי הכי אכזב אתכם? מבחינתי רמי גרשון. מה, אתה יכול להתאכזב ממנו? מה? אתה יכול להתאכזב ממוחצבים? אתה יכול להתאכזב רק מי שאכזב אותך כבר? רצית שיעשה... רמי גרשון אפילו לא בסדר. לא, אבל כבר מאז שהוא הגיע הוא מאכזב, אז מה, כל שנה תבחר בו מאכזב? זה, בוא נגיד, הוא יכול להיבחר בתור הלוזר הכי גדול בתולדות מכבי חיפה, מאז הקמת המועדון. אז לא רמי גרשון, לא... מישהו מעכשיו שבנית עליו. מי שמאכזב, כן. מה מאכזבים? איך בו, חצי עונה גדולה עשו מכבי חיפה? למה? יובל אשכנזי, שלא חוזר לעצמו. זה אכזבה. מסכן, הפציעות הרגו אותו. לא משנה מה. בגדול, גם כשהוא קיבל את ההזדמנויות, ראית שחזרת חוזרת? האמת שאין להשוות את העונה, את החצי עונה שלו. אז יובל אשכנזי. אבל הוא היה חצי... וגם הוא ישחוט, כשהוא שיחק. גם הוא ישחוט ציפיתי יותר. תראה, אתה יכול להגיד, או... אני לא בוחר להתאכזב ממנו, כי הוא מלכתחילה... דוגר, אתה כותב, שרי, האכזבה שלי חלש להחריד. לא, לא, לא. שרי, בוא נגיד, גם כן, כמו בעונה שעברה, פתח בסדר, דואך במחזורים האחרונים. אני טוען שדעיכה לא נותנים לשחקן לחזור תוך כדי תנועה במגרש, אלא צריך להוריד אותו ולתת לו לא לפתוח בחלק מהמשחקים, ולפתוח עם שחקנים אחרים. הוא לא קנה מניה להרכב של מכבי חיפה, וזה בסדר שיש לו נפילה ביכולת. הוא יכול לשבת משחק אחד או שתיים ולא לפתוח, במיוחד עכשיו במשחק קשה באשדוד, שצריכים רגליים שעובדים שם ורצים. אם אני צריך לבחור את המאכזב, אז בגלל שאני לא ציפיתי ממנו, אז אני לא אבחר בו, זה מבוקה, אבל הוא הכי מאכזב לפי דעתי. ואחריו באמת אני חושב שאו יובל אשכנזי או וילצחוט, בגלל העונה הטובה שהם נתנו עונה שעברה, גם וילצחוט וגם אשכנזי, שני שחקנים שונים לגמרי השנה. אבל אני חושב שמכבי חיפה צריכה, אתה מממש לי יובל אשכנזי את האופציה? מממש, כי הוא גם קלף מיקוח טוב, אם תרצה למכור אותו, הוא גם אישיות, הוא גם אישיות. אני, אם אתה שואל אותי, אם אני מכבי חיפה, אני משאיל את אשכנזי מעכשיו ועד סוף העונה, משאיל אותו. למה? כי אין, אני לא רואה תיאוריה. אתה יודע שאתה ביום שבת? לא, הולך להיות עכשיו לפחות חודש בחוץ. אז אוקיי, אבל לא משנה, גם קבוצה שעוד חודש תיקח אותו. לא, לא, זה קרע, זה... אריאל רוזנפלד, אין סיכוי שהוא ישחק במכבי חיפה, אין סיכוי. הוא סתם יישב על הספסל. מאור לוי גם עקף אותו. כותב שטלב הוא מאכזב אותו עד כה. גם יוסי כהן כותב שלדעתו, טוואטחה, צחי סנגר כותב ששרי אתרוג, אבל איך אפשר לכתוב על שרי אתרוג או אכזבה שהוא קבע שאני חושב 5 שערים? אבל נחמני, 6 משחקים אחרונים, אני חושב שער אחד עם 0 בישולים. אבל אתה יודע משהו? אני מדבר על חזיזה עכשיו, בוא נגיד, אם אנחנו בחצי עונה סוגרים את הליגה, מבחינתי הוא השחקן. אבל בתחילת העונה, ב8 משחקים הראשונים, כשחזיזה לא היה שם, וחזיזה לא היה טוב, שרי היה. לא משנה, אבל כשחזיזה לא היה טוב, איפה הוא ישב? על הספסל, נכון? חלק מהזמן. אז למה שרי בחלק מהזמן לא? שרי הוא הבנקר, הוא המאמן של הקבוצה מבחינת ברק בכר בתוך הזה. בסדר, אני לא אפגע בשרי. אני לא מסכים. לא אומר, זה לא נקרא לפגוע. שרי זה כמו תוציא ג'וסווה מבאר שבע. להפך הוא עוזר לו. אתה מדבר על רענן. גם אני חשבתי על זה. כן, תן לו 45 שקות לנוח. אז אותו דבר חשבתי גם על מבוקה לרענן. רק לרענן. מה אתה משווה? תזכיר אותם באותה נשימה. בסדר, אבל לא... שרי שחקן כדורגל ענק, כוכב כדורגל, מבוקה, הוא לא זה ולא זה. בוא ניגע בנקודה אחת, נחמני. כן. לפני שבאתי, דיברתי עם אחד מועדי מכבי חיפה, ואז אמרתי לו, תפרוס לי את המשחקים, ניסן, כדאי שתקשיב, של השבוע הקרוב, השבועיים הקרובים. אתם קולטים שזה החודש, השבועיים השלושה הכי קריטיים. שבוע. השבוע. למכבי חיפה יש ככה.
שימו לב טוב. אשדוד בחוץ, אשדוד, דרבי ביתר בחוץ. דרבי ביתר בחוץ. מכבי תל אביב, חדרה, כפר סבא, סכנין. סכנין קודם. קודם חדרה, חדרה, כפר סבא. כפר סבא. זאת אומרת שאם מכבי חיפה בעזרת השם תנצח לדעתי את שלושת המשחקים הקרובים, היא אלופה. אני חושב ש... קשה יהיה... מאוד. ככה אני רואה את זה. עוד פעם, מכבי חיפה חייבת לנצח את המשחקים הקרובים, גם את אשדוד, לא דרבי. שום משחק הוא לא קל. גם... לא, אני מעדיף את כפר סבא מאשר דרבי. תראה, גם מכבי תל אביב לפני הפגרה קיבלה את בני יהודה החבוטה והחבולה, הקבוצה הגמורה הזאת שנראית ליגה לאומית, וסיימה ב-0-0. זה כן, זה יש מקרים לקרות. כאלו, גם מכבי חיפה הפסידה לכפר סבא בסיבוב. לא, תנתח לי המשחקים האלה מול אלה. תראה, עוד פעם, אשדוד זה קבוצה שנותנת שחק כדורגל. זה קבוצה שמשחקת פתוח, קבוצה שמשחקת התקפי. אמנם בסיבוב הראשון בסמי עופר, במחצית הראשונה, היא שיחקה נסוג, היא ספגה את השער, ואז במחצית השנייה היא ליטה את הכלים ההתקפי. כן, בבית שלה היא תשחק התקפי. אני חושב שהבית שלה היא תפתח מההתחלה התקפי. במיוחד רן בשמעון. זה משחק שנוח למכבי חיפה, במיוחד, עוד פעם אני אומר לכם, השדרוג בצד ימין עם אצילי. אתה משחק עם אותו הרכב, כי אין ברירה. יש פה, דורון, יש פה תגובה של... זה בלי קשר לברירה, זה אותו הרכב אני עולה. גם אם הייתה ברירה, אני עולה עם שתיים באמצע ואצילי. אני מבחינתי אצילי, זה שחקן הרכב. הוא לא יעלה מהספסל פה. הקמפיין נמשך. יש פה תגובה של יוזר פיקטיבי, אבל נהדר, ששמו הברקה של בנדו. אתה מכיר אותו? איזה? לא יודע, אבל הוא פתח יוזר, הברקה שבדו, והוא כותב שבוע הבא דרבי ברקה. הדרבי אני חושב דווקא... אגב, אני קורא המון תגובות על שרי... שהם המורסבים. אני חייב לומר קשות. חלקן קשות, חלקן... מורסבים. גם אותי ולפעמים מוציא מדעתי. לא, אבל אני חושב שזה קצת... לא, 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 אפשר להבין מאיפה זה. לא, אבל זה... דורון, אבל אתה יודע איך זה או סקנדל או פסטיבל. כן, בסדר, אבל אפשר להבין מאיפה זה. אבל לחמני, אתה לא צריך להגיד לזה ככה. אתה מצפה ממנו במשחקים גדולים להרים את הקבוצה. וזה, לצערי הרב, שרי לא עושה. לא, אני מצפה ממנו. תקשיב, מה זה שחקן? לעידו לא אכפת אפילו כמה מה שרי כבש מול חדרה או כפר סבא. הוא אכפת לו מה עשה מול מכבי תל אביב. צודק, יש בזה משהו. שחקנים גדולים נמדדים במשחקים. בוא אני אסביר לך מה ההבדל בין שחקן שהוא פנטסטי לבין שחקן שהוא טוב. כן. ניקיטה, כל משחק העונה, גם שהוא לא טוב, אתה לא יכול לתת לו פחות מציון 6. תמיד הוא מקבל 6. יש משחקים 7 ויש משחקים 8. אתה איתי, נחמני? כן. שרי, יש משחקים שמגיע לו 4 ו-5. שחקן צריך להיות שהוא טוב, כל הזמן מינימום להיות ציון 6 במגרש. מינימום. תהיה 6. נכון, מסכים איתך. ומשחקים מסוים 7 ו-8. אתה לא יכול לתת לי פיקים של 4 ופיקים של 5. אז אתה מחליש את כל הקבוצה, והוא הברומטר. כל הכדורים עוברים דרכו, הנייחים, הוא מניע את הקבוצה, אז אוקיי, זה בסדר גמור, גם בעונה שעברה הייתה לו דעיכה, היה לי גם ויכוחים ארוכים מאוד אגב, עם מרקו. אגב, גם אסף כותב. אמרתי לו, מרקו, תספסל אותו, משחק אחד, אתה תרביח אותו. אותו. כן, תזעזע אותו. אתה, אז אני שואל אותך, באשדוד אתה פותח אותו. אני לא פותח איתו. נתי סבח כותב, שרי בסך הכל צריך מנוחה, וכותב אסף כמר, אני הבנתי שנמאסתי להחמיא לשחקנים שמנצחים את חדרה וכפר סבא, איפה היה מול מכבי תל אביב. אני... אגב, גם בדרבי, אם אני לא טועה, הוא לא היה, נכון? בדרבי. נפסעת, אז הוא לא היה. אז אתה מבין, יש משחקים גדולים שאתה מצפה משחקן גדול? חבר'ה, נתי סבח כותב, 5 שערים ו-3 בישולים. חבר'ה, זה נתון יפה מאוד. לא בשביל שרי. כמה היה לו בעונה שעברה בסוף הסיבוב הראשון תוציא? אגב, לחזיזה היה 7 שערים, 4 בישולים, זה לא רחוק. כן, אבל כל גול בצבע. זה רחוק? למה רחוק? 5 ו-3, 7 ו-4, זה לא רחוק. זה 11 וזה 8, וחזיזה פתח את העונה לא טוב. ודבר שני, אני רוצה שתסתכל כמה היה לשרי בעונה שעברה בסוף הסיבוב הראשון, וכמה יש לו היום. אז עכשיו ותבין שהוא בנפילה. אז אני אשאל אותך עוד שאלה. האם הגעתו של אצילי והרכבתו בצד ימין, ומתברר ששרי לא כזה גדול מתחת לחלוץ? לא, קודם כל בעונה שעברה. השנה, עזוב שעברה. לא, בעונה שעברה הוא שיחק שם מתחת לחלוץ, כן. ונתן מספרים מדהימים. והשנה לא. השנה עדיין לא. וזה אכזבה. אבל אצילי... מפה אכזבה. אבל אצילי זה שחקן קו קלאסי. נכון. ושרי לא שחקן אבל קו. אבל את שרי הפקת ממנו הרבה יותר כשהיה בקו. אבל הוא שיחק עד לפני משחק בקו, מה אתה רוצה? לא, גם אם בסכנין הוא שיחק לא בקו. נו, אז מה ומה? לא יציב. הוא שיחק 90 דקות נגד מכבי תל אביב. אז אני שואל לך שאלה. מה הוא עשה 60 דקות בקו? אז מה הסיבה שהוא לא גם באמצע? אבל מה הסיבה שגם בעונה שעברה הייתה לו נפילה? בגלל זה לא לקחת אליפות. אשתקד במצב הזה. אז החתים אותו. הנה, הנה, כן. אשתקד בחצית העונה, כמה היה לו? אז מה אתה חושב? אני אומר לך, כמה היה לו, כמה הוא סיים? 10 שערים? בעונה שעברה? זה יפה. לפי דעתי היו לו 8 באמצע העונה. אחר כך 2 בכל העונה. אתה מבין? הייתה לו נפילה מאוד מאוד גדולה. מה אתה אומר? הוא שחקן הסיבוב בעונה שעברה, ובסיבוב השני הוא אכזבה את הסיבוב. אז מה, היית מחתים אותו כמו שהם החתימו לשנתיים? לא. לא היית מחתים? לא. אתה מביא תותח יותר גדול? לא, אני חושב שהיה צריך להחתים אותו מקסימום לא, מה, חוץ מהעונה הצעות עוד שנתיים החתימו? כן. מקסימום לא עוד עונה. הוא לא הסכים. בסדר.
בסדר. לא, חוץ מהעונה הזאת. שמע, זה לא החתמה. חוץ מהעונה הזאת. לא, העונה הזאת כבר יש לו, אז כאילו עוד שנתיים יחתים אותו. זה לא החתמה רע. להגיד לך, יש יותר טובים ממנו, אבל הוא צריך להשתפר. אנחנו פה נמצאים בשביל לתת גם דברים טובים וגם דברי ביקורת. כן, הוא צריך להרים את עצמו במשחקים טובים. אין לי בעיה שיקבל, משחק אחד יהיה חלש. הוא לא יכול להיות שישה משחקים לא טוב. הוא לא יכול להיות שישה משחקים לא טוב. אגב, העונה שעברה במה שאתה מתאר, היה לו שישה שערים. אתה רואה? כן, לא, לא. שער שלו חמישה. מה? מה השינוי? לא, לא, וכמה בישולים? לא, לא, אבל הוא היה, הוא היה שחקן הסיבוב בעונה שעברנו, די, נו. אני אגיד לך, על רקע מה זה בולט, על רקע זה... לא, לא נראה לי שהנתונים נכונים. לא, רק שנייה. הוא היה שחקן הסיבוב בעונה שעברה. הנה, שחקן הסיבוב גבר על גדי קינדה. נכון. עם שישה שערים. וכמה בישולים? לא כתוב פה בישולים. ניסן, אני אגיד לך מה איפה צורם אצלו, זה באמת שהוא נעלם להרבה דקות. לא דקות, משחקים. גם משחקים. שישה משחקים הוא לא מגיע. לפעמים הוא עושה כל מיני עברות. מה זה לפעמים הוא עושה? הוא משתדל מאוד, אבל אתה צודק. מה זה משתדל? תגיד לי, דורון, מה אנחנו... בסדר. אז למה הוא לא מוציא אותו? אולי תבין שיש לו ערך מוסף. אני לא מצליח להבין. יש לו ערך מוסף גדול אצל... בסדר, אני חושב. אני חושב שאני מאחל לנו ששרי יחזור להיות שרי שאנחנו מכירים ואוהבים, שהוא שרי שאנחנו מכירים ואוהבים, הוא הכי טוב בליגה. ואם זה יקרה, אז מכבי חיפה תשפר בצורה דרמטית הסיכוי שלה לזכות באליפות, ואם לא, לא יהיה מנוס, ברק באחרי צריך סרסל. אלעד בן בנישתי חושב שהיו לו ארבעה בישולים. אז זה עשרה שערים בסיפור. גם יגאל קץ כותב ארבעה בישולים לעומת שלושה השנה, אז יש לו פחות גול, פחות בישול, בסוף בטוטל. אבל פחות אינטנסיביות. פחות אינטנסיביות במגרש, פחות רואים אותו, פחות מורגש. בעונה שעברה הוא היה הרבה יותר אפקטיבי. טוב, חברים. ועוד פעם, אני מאוד אוהב את השחקן הזה, כולנו אוהבים אותו. משלמים כסף גם שיש קהל בשביל לבוא לראות סוג כזה של שחקנים, אבל הוא חייב להבין שלא יכול להיות שישה משחקים. אני אשאל אותך, ז'וסווה? רגע, רגע. או שרי? מבחינת הרמה, ז'וסווה עולה עליו ברמה אחת לפחות, אבל יש בעיה עם הפן ההתנהגותי. זה סיכון מאוד מאוד גדול ללכת על שחקן מסוג כזה במכבי חיפה. כי אתה מפחד על חדרה. לא, אתה רואה שכאילו אבוקסיס צריך ללטף אותו, לחבק אותו. אלונה עכשיו צריכה לאמץ אותו כמו ילד. למה אני שואל אותך? זה הערך מוסף ששרי מביא. זה לא מתאים למכבי חיפה. ולכן... זה מבחינת ההתנהגות. וזה הערך המוסף ששרי מביא. בגלל זה ברק נותן לו בלי הפסקה. בסדר. חברים. הוא חייב להשתפר. כל אחד יכול להשתפר. לא קרה כלום. לא, הוא צריך לחזור להיות שרי. שחקן נהדר. אין על זה ויכוח. דורון בנדור, תשמעו, אני עייף. עייף אותי ניסן היום. גם חזרתי עם באר שבע באחת בלילה. תגיד לי, אחרי חודשיים, שלושה ששכחנו מהמבוק הזה, החזרת לי אותו חזרה, ואלה ראיתי מסך שחור מול העיניים, אני כבר לא יכול, לא יודע מה עשית לי, הרגת אותי. שיר, אתה צריך להביא לי קצת מהסירוף שלך. הייתי גדול לך שלי. אני לא יכול לדבר עכשיו, טוב, אין לי קול, אין לי קול. אני עייף. אמר אותי. ואחר כך אומרים לי פה, תשמע, נחמני, אתה לא עובד בבניין. אני שבאי, אתה בטח שפוך. אני בא הבית, אני גמור, אין לי כוח. אחי, בן דור. תלך אחר כך, תראה את התקצירים של השישה, שבעה. תראה מה הקולצה עשה למבוקה בסיבוב הראשון. אבל עדיין... בגלל זה נחמני עדיין חושב שהקולצה שחקן, בגלל מה שהוא עשה למבוקה. כמו ששירי... עד היום הוא חושב שהקולצה שחקן. כמו ששירי צריך להשתפר. גם רז בחלק ההתקפי. כמה שערים ובישולים יש לקולצה בליגה נחמני? חבל הזמן. לקולצה, כמה שערים ובישולים. גם רז בחלק ההתקפי. אין לו. אין לו. בוא, שם ממנו כוכב. אין בפרסית ממנו. מה זה תגיד לי? על הגול נגד לברקוזן? זה! באמת, אגב. אחד למיליון. גם ישראלביץ' נתן גול פעם בליגת האלופות. חבר'ה, יום חמישי נדבר לקראת אשדוד, ובוא נראה... אתה פה גם ביום חמישי. עזרת השם. תקנה סירופ חדש. גם בשלישי הוא מגיע? גם בחמישי הוא פה. אוי, אוי, אוי. אתה צריך הרבה סירופ. אתה יכול להבין... בואי, כשאני לא נמצא פה, אתה הולך הכי רגוע מאחרי התוכנית, אה? עם אותי, כל אחד שאני אני הולך, אבל על הזמן. אוהבים אתכם. חברים, אור קורצ'ק, תודה רבה שהיית על הדיגיטל והצד הטכני. תודה רבה לכם שהגבתם, הייתם, צפיתם, שיתפתם. כמו שאמרנו, יום חמישי אנחנו כאן, 5:55 בחיי, שאין לי קול, אני חייב כוס מים, אז שיהיה לנו המשך יום טוב. ביי ביי, להתראות. פלייאוף בחסות. קבלו שלושה דברים קלים בסדר עולה. גרגר אורז, נוצה, ולהחליף רכב בקליל. רכבים פרטיים, מסחריים או משפחתיים במחירים מטורפים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. יש מתווכים ויש רימאקס VIP חיפה. רימאקס VIP חיפה, סוכנות הנדלן המובילה בצפון. שירות VIP עד המפתח. חפשו בגוגל רימאקס VIP חיפה או בפייסבוק. 04-852-1111.